איפה סבתא אוהבת? איפה אליי? איפה חיי? נו, תחייך. תדבר איתו. דבר איתו, יצחק, דבר איתו. עיניי, תראו, רצינית. בוא לסבא. בוא לסבא. מסתכל על יוסי, תראי. תראי איזה מה. דבר, תדבר. זה הוא רוצה שיקחו אותו. כן. זה תנועה שהוא עושה ככה. את לא מבינה שאת אומרת לו בוא, הוא כבר מרים את הראש לבד, ומישהו כאילו כבר לקחו אותי. תראי, בוא לסבתא. בוא, רוצה לבוא לסבתא? תראי, הוא מסתכל גם עליו וגם עליי, הוא מבולבל. בוא לסבתא, תסתכלי, בוא, תראי, רק נוגעת לו בעיניים, תסתכלי, אני לא עושה כלום. את רואה אותו? וואו, איזה רמון! תראה לסבתא שרה, איך אתה יושב? איך אתה יושב יפה? תראי. איפה סבתא? אבו! אני רוצה לעמוד. 1, 2 ושלוש. הנה הוא נופל, בוקו, הוא רוצה עיניו. בוא, מאמה. בוא. הוא נקסי. עיניי, בוא לסבתא, בוא. נניח לו. הוא רואה את עצמו בראי. נניח לו, נעשה לו להתגלגל, להסתובב. כן. לא, אני לא לוקחת אותך. הוא רוצה שאני אקרא אותו? לא. מה? עיניי. איפה אמא? קוקו. אני מסתכל על... כי הוא רגיל כל היום אני ככה עם הפלאפון, מצלם אותו. זהו, הוא רואה שאת אולי תתני לו.